עוד רגע אני בודקת לך משהו. אוקיי. זה זוי. אני לא מבינה, זה מרכזייה או שזה של המלון עצמו? אין לי מושג מה זה. אבל לא, נראה... בתאריך הזה אין לי. אתה רוצה לבחור תאריך אחר? אבל היא הרגע אמרה שיש. לא, אין. אבל גם באתר אתה... גם באתר מופיע שיש. באתר זה לא מופיע שיש. אני הרגע עשיתי את זה, אבל מופיע שיש. אבל לא, אמרת לך זה משהו אחר, ולמה זה משהו אחר? לא מעדכנים אותה כל דקה. אוקיי. לא, זה קצת מרגיש כאילו בגלל שיש את השובר, זה פתאום... לא, אתה יכול לבחור, אתה יכול ביוני. אני לא רוצה ביוני, אני רוצה במאי. אבל אין לי במאי. כל מאי תפוס? אין לי בתאריך הזה. כל מאי תפוס? מאי זה בעיה, כן. יש לי שאלה רגע. אין לי, אתה יכול בשני למאי אם אתה לא, רוצה. אנחנו נמצא לזה פתרון. מה אני יכול? בשני למאי יש לי. לא, פתאום. לא, אני לא רוצה בשני למאי. לא, את אומרת שאין לך? בקיצור. לא, אין לי. גם אם הייתי משלם בלי השובר לא היה לך? לא, אין לי. טוב, תודה.